צהריים טובים, אני רואה שהטובים נשארו, ואני מבטיח שיהיה מעניין. אז כמו שאילן אמר, אני כל שנה מנסה להמציא מחדש את הדבר, את הדבר החדש שקיים בתחום ניהול שרשרת האספקה, שמתקשר גם לשרשרת האספקה הדיגיטלית. אז כולנו זוכרים את זה, לפחות המבוגרים בינינו. זוכרים, פעם, אני זוכר את ימי חמישי בערב, כולם היו רואים משחקים של מכבי. למה? כי עם רשות השידור החליטו להראות לנו משחקים של מכבי ביום חמישי, והארץ הייתה שקטה. היינו רואים, מי שזוכר, בגילי, אז היינו משעה 5:30 עד 6:30 היו שידורים לילדים, ב-6:30 בערבית עד 8, והיה, זה היה ערוצים עם השעון המתקתק והקרייני רצף. אבל מה קרה? מה קורה עכשיו? כשאני בא הביתה, אנחנו נלחמים על השלט. הילדים שלי רואים נטפליקס, הם רואים מה שהם רוצים, מתי שהם רוצים, ואיך שהם רוצים. מפסיקים, והנטפליקס בכלל מכיר אותם, וכל אחד יש לו חשבון בנטפליקס. בקיצור, הם לא צריכים, ובטקס האוסקר שנערך בשבוע שעבר, החשש הגדול היה שמי שיזכה בפרס האוסקר, זה תהיה בכלל נטפליקס, שהיא בכלל נגד תעשיית הקולנוע השגרתי. אז מה נשתנה פה? מה נשתנה? בעבר, בעולם של העבר, ותחשבו על זה בעולם התפיסה של ה-supply chain, בעולם של העבר היו לנו המון מתווכים. בין היצרן, עד שזה הגיע לצרכן הסופי, היו את המפיצים, את האג'נטים, הקמעונאים, הסיטונאים, החנויות, עד שהגיע ללקוח. היום, בעולם השרשרת האספקה הדיגיטלית, מה יש לנו? יש לנו, למעשה, עולם חדש. עולם חדש שלמעשה משנה לגמרי את תפיסת שרשרת האספקה, וזה מה שאני בא לחדש לכם כאן, לספר לכם, לא לחדש, אלא רק לשקף בפניכם, ששרשרת האספקה, או מקומה של שרשרת האספקה, מאוד משתנה. אחת הבעיות שלנו, וזה מה שאני מנסה להסביר גם לסטודנטים באקדמיה, אנחנו כמנהלי שרשרת האספקה בעבר התמקדנו במה שנקרא שרשרת האספקה. מה מטריד אותנו כמנהלי שרשרת האספקה? מה שהטריד אותנו זה איך להתמודד עם הספקים שלנו, איך נקבל בזמן, איך לעבוד עם הספקים, כל המעמד שלנו הושקע בצד של הספקים. דבר אחד שכחנו, או לא התמקדנו, את הצד הקדימה, את הצד של הלקוחות. אני קראתי לזה בשפה, מה שהולך אחורה בין הספק לארגון, זאת שרשרת האספקה, זה ה-supply chain. מה שקורה בין הארגון לבין הלקוח, זה שרשרת הביקוש, ה-demand chain. זאת אומרת, בעבר התמקדנו בעיקר בתחום ה-supply chain, היום אנחנו צריכים להסתכל על ה-demand chain. מי שבאמת רוצה להיות שרשרת אספקה שמביאה ערך לארגון, ולא רק דואגת לעצמו ולספקים, שיסתכל על צד הלקוח, שיתאים את עצמו למה שרוצים, מה שרוצים הלקוחות. אז קראתי לזה מעבר מניהול שרשרת אספקה לניהול שרשרת הערך. מבחינתי ההגדרה של שרשרת ערך כוללת את שני השלבים. את צד שרשרת ה-supply, שרשרת הביקוש מהספקים לארגון, ואת צד שרשרת האספקה מהארגון ללקוחות. האחריות שלנו כמנהלי שרשרת האספקה, שרשרת הערך, היא שני הצדדים האלה. עכשיו, מה היא כוללת? אז יש את המונח שטבעתי פה על הבמה הזאת לפני כ-3-4 שנים. שרשרת אספקה זמישה, שם שהפך להיות כבר שגור, כולם משתמשים בו, את המילה זמיש, באנגלית זה נקרא agile, היום גם זה הוצג בכמה מצגות. שרשרת אספקה שהיא תגובתית, היא שרשרת אספקה שמגיבה לצורכי הלקוחות, לא שרשרת אספקה שהיא קבועה, או שרשרת אספקה, הדור הקודם, מי שקצת למד אצלי באוניברסיטה, יודע שדיברנו על שרשרת אספקה רזה, ה-lean supply chain. הגישה החדשנית שקיימת היום בשנים האלה, ותסתכל קדימה ותסתכלו טוב על המונח הזה, נקראת מעבר משרשרת אספקה יעילה, lean supply chain, לשרשרת אספקה תגובתית, אג'ילית, agile supply chain, שרשרת אספקה זמישה. ואני אסביר מה זה אומר. אנחנו גם חלק מהשרשרת הזאת, שרשרת אספקה דיגיטלית, אנחנו קצת נרדמנו בשמירה. ואיפה זה בא לידי ביטוי, אילן, ותקשיב טוב, זה בגללך. כשאנחנו נכנסים לקנות באי-קומרס, אנחנו מצפים להיכנס, ללחוץ על כפתור, ושזה יגיע לנו מיד, נכון? lead time אפס, המחירה מיידית, הכל זמין במלאי. כשאנחנו, זה בעולם ה-B2C, בעולם ה-B2B, הפתעה. שם אנחנו מוכנים לשמוע כל מיני תירוצים כמו out of stock, lead time ארוך, 4 שבועות זמני אספקה, כל מיני קשקושים כאלה, שאנחנו מבלבלים את המוח לארגון, ואנחנו מבלבלים את המוח לכולם, לכל הלקוחות שלנו בארגון, אנשי המכירות והכל, אבל הוא אומר לי, אבל אני כשאני קונה באינטרנט, אף אחד לא מבלבל לי את המוח, מספר לי סיפורים על
long supply chain ו-lead time ארוכים. יש במלאי, אני מכניס הזמנה, מקבל ונגמר הסיפור. ואתה מתחיל להגיד לי איפה הפורקאסט שלך, לא נתת לי, lead time, כל הדברים האלה. עולם אחר. אז כנראה שהתבלבלנו קצת, וכדאי שנתעורר מוקדם לפני שנהפוך לא רלוונטיים, ונתחיל להבין שאנחנו צריכים להטמיע את תפיסת שרשרת ההספקה של ה-B2C גם ב-B2B. איך עושים את זה? זה כבר מעניין. וזה בדיוק שרשרת ההספקה הדיגיטלית, או שרשרת ההספקה השטוחה. ואנחנו חיים בעולם של e-supply chain, ולכן אנחנו צריכים להטמיע את הדבר הזה. אז מה שאני בא לספר לכם היום, לחשוף לפניכם היום, זה את מה שנקרא שרשרת הספקה שטוחה. מי שלא יבין הכל, יכול להסתכל בחוברת שידידי אלי יצחקוב, תמיד יש לי בעמודים האחרונים שם, אז תתחילו לדפדף באנגלית מהסוף להתחלה, תגיעו לזה יותר מהר. תמצאו שם את אותה כתבה על ה-e-supply chain, ומה היא אומרת. מה קרה לנו בשנים האחרונות? פתאום, ושמעתם את כולם מדברים על הטכנולוגיה, פתאום יש טכנולוגיה נפלאה, פתאום יש תקשורת מהירה, תקשורת זמינה, יכולות עיבוד ענקיות, אפילו משתלטים לנו על המחשבים ומעבדים. יש יכולות שלפני כמה שנים לא היו. גם בבית שלנו, אם נחזור לעולם הטלוויזיה, לפני כמה שנים לא יכולנו, היינו צריכים להקים את יס. למה צריכים להקים את יס? כי על אותו סיב אופטי, או אותו, סליחה, על אותו זוג חוטים שהגיע מבזק, אי אפשר היה להעביר טלוויזיה בקצב מהיר. היום, כל מה שמכיר את סטינג טיווי, שזה המחליף של הטלוויזיה בלוויין, אפשר לראות היום טלוויזיה מהירה בבית, טלוויזיה בקצב מהיר. אז כל מה שקרה בשנים האחרונות, הטכנולוגיה, טכנולוגיית התקשורת, טכנולוגיית המידע, מאפשרת לנו לעשות דברים מהר ובכל מקום. כולנו כאן יושבים עם טלפונים סלולריים, מחוברים לארגונים, יכולים לבצע כל דבר. לפני 15 שנים זה בלתי אפשרי היה. ולכן, מה שזה עוד עושה, אנחנו, במקביל לטכנולוגיה, השתנו עוד דברים. הדרישה שדיברנו על שרשרת הספקה גמישה, מחייבת אותנו לפשט תהליכים, להיות יותר יעילים, יותר, עם פחות מלאים, להפסיק עם הכמויות מלאי האדירות האלה, לחסוך בעלויות ולקצר זמני הספקה. אז מה שאני רוצה להראות לכם בשקף הבא, זה איך עושים את זה. כי סך הכל להביא את האמירות זה נחמד, אבל מה עושים? אז ככה, איך מיישמים שרשרת הספקה שטוחה? שלב ראשון זה תחזיות. נכון שבלי זה אנחנו לא יכולים לעשות שום דבר. אנחנו חייבים לשפר את התחזיות. אנחנו חייבים להיות יותר מתוחכמים, יותר קשובים, לשפר את המודלים של התחזיות שלנו, אותם מודלים שדיברו עליהם גם בהרצאות כאן. נסתכל מה שהיה שנה שעברה הוא שיהיה לא קיים. יותר קשובים. הכל מתחיל ונגמר בתחזית, אבל תחזית צריכה להיות מתוחכמת. מה עוד אנחנו צריכים? אנחנו צריכים להבטיח את זמינות המלאי. אנחנו צריכים שיהיה לנו מלאי זמין. התירוצים, כמו שאמרתי מקודם, של ארבע שבועות זמני הספקה, מי שמכיר על עולם ההייטק, זה חצי שנה זמני הספקה של רכיבים, זה נחמד. אנחנו צריכים להבטיח מלאי, אנחנו צריכים להבטיח מלאי זמין. הלקוחות שלנו, מערך המחירות בארגון, לא יסלח לנו ולא סולח לנו אם אין לנו מלאי. השלב הבא, אנחנו צריכים להבטיח קיצור זמני הספקה. אנחנו לא לבד במערכה. אנחנו רוצים להצליח, אנחנו צריכים לקחת שותפים, את הספקים שלנו שיהיו שותפים איתנו, ויעזרו לנו לקצר את זמני ההספקה ולדרוש מהם לפחות מה שדורשים מאיתנו. אנחנו תמיד נמצאים בתחושה שלוחצים עלינו. הלקוחות לוחצים עלינו והספקים לוחצים עלינו ולא משתפים פעולה. נגמר המשחק, רוצים לשחק, משחקים כולנו במשחק הזה, ואנחנו לא צריכים למצוא תמיד בין הפטיש לסדן. אז לשפר זמני ההספקה מספקים. המלחמה מספר אחת, להפסיק עם גיוון המוצרים. פעם, כשהיינו צעירים, וכשהיינו מאוד נחמדים לארגונים, היה לנו מאות SKU'ים. ראיתם כמה SKU'ים יש במייקרוסופט. אני אומר לכם, שאם אתם באמת רוצים להצליח, ואי אפשר לקיים רמות מלאי גבוהות עם כמות גדולה של SKU'ים. אי אפשר. כל הדברים שאני אומר, ותקראו את זה בכתבה, כל הדברים שאני אומר אל דברים שעשיתי. זאת אומרת, אחרי שאני עושה אותם, אני בדרך כלל מנסה להבין מה עשיתי. כדי להבטיח את המלאים, כדי להבטיח קיצור זמני הספקה, באתי לחברה שבה אני עובד, ועשינו מהלך אחד פשוט. יש לנו לקוחות בכל העולם. אנחנו מוכרים ציוד תקשורת לאופנועים. והייתה לנו בעיה קטנה. בכל מוצר היה צ'ארג'ר מטען. עכשיו מה הבעיה? יש צ'ארג'ר אירופאי, צ'ארג'ר אנגלי, צ'ארג'ר אמריקאי, צ'ארג'ר יפני, צ'ארג'ר אוסטרלי, צ'ארג'ר ברזילאי. אתה לא יוצא מזה. עכשיו כל אחד מזה זה מכת. אתה חייב מכת. בקיצור, החלטה מאוד מהירה, מאוד קצרה, מוציאים את הצ'ארג'רים. מה קרה?
ירדנו מ-200 SKU ל-15 SKU. מהחלטה פשוטה כזאת. עכשיו תראו שברוב המוצרים שאתם קונים היום, ההחלטה הקטנה הזאת שלנו כמנהלי התפעול, מנהלי שרשרת האספקה, להוציא את המטען המגוחך הזה, שהיום לכל אחד בבית, לי בבית כבר יש שקעים עם USB, כבר לא צריך את הצ'ארג'ר הזה, ולכל אחד מאיתנו יש עשרות צ'ארג'רים בבית מכל הקניות, חוסכת לך אינסוף SKU'ים. להפסיק לחשוב יותר, אמרנו לחשוב לקוח, אבל להפסיק להיות מאוד אדוקים. אז צמצום מגוון המוצרים, צמצום מגוון המוצרים מאפשר לך להבטיח מלאי, כי אתה פתאום מחזיק פחות מלאי, פחות מגוון מלאי, זה חוסך. פעילות נוספת, דחיינות. דחיינות זה מונח, שאני מקווה ששמעתם אותו, זה קונפיגורציה בסוף, בסוף התהליך. אתה רוצה, נגיד, הלקוח מחייב אותך לשים מדבקה כדי לייבא. הלקוח מחייב אותך לשים, נגיד, את הצ'ארג'ר. נכנעתי, אני אשים את הצ'ארג'ר בסוף. אני אדחה את פעולת הקוסטומיזציה והתאמה ללקוח לסוף התהליך, לא לתחילת התהליך. מי שמכיר את הסיפור על בנטון, הסיפור הגדול על בנטון, ככה זה התחיל, שאני למדתי באוניברסיטה לפני 30 שנה, סיפור לציפור בנטון, שבנטון לא ידע להחליט איזה צבע ילך בשנה. ולכן מה היא עשתה? היא יצרה את הסוודרים בצבע נטורל, וברגע האחרון צבעה אותם. זה מה שהיא עשתה, וכך היא הייתה מעלה מהיר. תהליך הדחיינות הוא תהליך שהמוצרים שלנו חייבים להיות כאלה שמאפשרים לנו לקנפג את המוצר ממש קרוב ללקוח. אז אפשר לייצר את המוצרים, לשים על המדף, ואם בסוף צריך במחסן להדביק לו מדבקה, או לשים את הצ'ארג'ר, או לעשות איזה גיור מסוים, עושים את זה בסוף. לא בהתחלה, ואז אתה מוצא את עצמך עם מגוון אדיר של מוצרים ומלאי. דבר נוסף, זה איחוד מרכזי הפצה. מי שלומד באקדמיה יודע שכדי להצליח צריך לאחד, צריך לעשות קונסולידציה. אם אתה לא רוצה להחזיק מלאי בכל אתר, בכל DC, בכל מרכז הפצה, צריך לצמצם. מערכי הלוגיסטיקה של היום, מאפשרים הגעה מהירה ומיידית, ותשאלו כאן את פריץ או את כל אחד מהחברות UPS'ים או כולם, להגיע מהר מכל מקום לכל מקום. ולכן לאחד מרכזי הפצה. מרכז גדול בארצות הברית, ותוך, ואומר לכם מתוך ניסיון, תוך יומיים, שלושה אפשר להגיע לכל נקודה בארצות הברית. לא צריך להקים מרכז בכל מקום. תראו איך עובדים UPS, איך עובדים FedEx, איך עובדים כולם. מרכזי הפצה מאוחדים זה יותר מהר מה-USPS, יותר מהר מהדואר האמריקאי. זה מה שעושים. צריך להיערך למשלוחים קטנים. מי שחושב שימשיך לעבוד עם פלטים, שישכח מזה. היום אנחנו בכל השווקים נדרשים ל-B2C. כל המחסנים חייבים להיערך, כל המערכות הלוגיסטיות, ל-One SKU, One Shipment, One Unit Shipment. זה גם משהו שחייבים כדי לתת מענה ללקוח הסופי. כבר לא מוכרים פלטים, כבר לא מוכרים מכולות פולות. פעילות נוספת, קיצור תהליכים לוגיסטיים. אתה רוצה, כדי לעשות את האיחוד מרכזי הפצה, משלוחים קטנים ודחופים, לעבוד יעיל במחסנים. שמעתם טכנולוגיה, שמעתם דברים, צריך להיות, המחסנים צריכים לעבוד מהר. אני דורש מהמחסן שלי בארצות הברית, כל הזמנה שמגיעה עד 2 PM, יוצאת באותו יום ללקוחות. 3 שעות להפצה ללקוח, B2B ו-B2C. זה מדהים, זה מה שצריך. אם לא, אנחנו לא רלוונטיים. והדבר האחרון, אני חושב, זה מערכות מידע, על זה דובר הרבה וגם דובר כאן, Control Tower. לא נצליח לשלוט במה שקורה, בלי מערכת מידע, בלי Control Tower שייתן לנו מידע, כי בלי זה, זה לא עובד. אנחנו לא נדע מה קורה, ויותר גרוע הלקוחות שלנו. הלקוחות שלנו דורשים ניטור מלא של כל התהליכים, של כל איפה נמצאות החבילות. זה לא הפתעה שהמשלוח מגיע. מהרגע שהוא מכניס הזמנה, הוא רוצה לדעת בכל רגע נתון איפה נמצאת ההזמנה. זה מה שהוא רוצה מאיתנו, וזה מה שאנחנו נדרשים לתת לו. וזה מה שמצפים מאיתנו. ולכן אני אומר לכם, נסכם את המצגת במילה אחת. נעבור מה-supply chain ל-demand chain, והכי חשוב, קודם כל שזה יעבוד, הכי חשוב זה שנתחיל ליישם את כל תפיסת ה-B2C ב-B2B. אם אנחנו רוצים להישאר רלוונטיים בעולם ורוצים להתקדם, בוא נלמד מכל מה שקורה בעולם השרשרת האספקה הדיגיטלית במעבר הזה למה שקורה ב-B2B, כי דרך זה נלמד, נשתפר וזה יקדם אותנו. אז תודה רבה על ההזדמנות לספר לכם את הסיפור.